מצברים שמשמשים את האויב לחיבור בעצם מסנני אוויר לתת קרקע. מה שאנחנו רואים כאן זה בעצם מתחם היערכות להתקפה של חמאס. אנחנו רואים כאן גם היערכות להתקפה מבחינת רקם וגם מבחינת חיר. יש כאן מטעני רסס, יש כאן מטעני נ"ט, יש כאן מתחם שהייה שמאפשר להם בעצם לשהות גם אם אנחנו מפילים את הבית מהאוויר. למעשה הם לא נפגעים, הם יכולים לצאת מכאן לפשיטה כזו או אחרת על כוחותינו. אנחנו כרגע מלכדנו את כל הבית ומטענו אותו, וברגע שנכנוס מכאן אנחנו נפוצץ את כולו ולא נשאיר פה זכר למה שקרה כאן. אפשר לראות כאן וסטים של לוחמים, ברוסים של תחמושת, וסטים של לוחמים ומערכות הפעלה חשמליות, מטולים של נ"ט, סוואז' שזה בעצם המטען קלע נגד כוחות חיר ונגד רקמים כלליים, מוקשים שנמצאים בהמשך. וכאן בעצם אנחנו רואים, אפשר להבחין במתחם השהייה. מתחם השהייה בנוי ממתחם נמוך מגובה פני הקרקע. יש לו חרך ירי לכיוון צפון, חרך ירי לכיוון מערב. יש כאן בעצם את כל מה שהמחבלים צריכים כדי לשהות בו: שתייה, ציוד ספר, תמרים שהם אוכלים, ובעצם כל שאר הדברים שיכולים לאפשר להם פה משך ארוך ממה שאנחנו צפינו. רואים שהם נערכו, רואים שהם עברו פה המון תחמושת, המון כוח כדי לייצר את ההפתעה הזו, וזהו, זה שלנו.